להקים מערכת משולבת של כבישים דו-מסלוליים, הכוללת מנהרות וגשרים באיקסל. בוצע. פרויקט 431 בוצע בשיתוף המגזר הפרטי. 60 גשרים ו-11 מחלפים הוקמו בכביש הרוחב הארוך ביותר בישראל. 13 דקות בלבד נמשכת הנסיעה לאורכם של 22 הקילומטרים ממודיעין במזרח לראשון לציון במערב. בוצע. מחלף עד הלום. איזון אקולוגי בין טבע, טכנולוגיה ושימור עתיקות. בוצע. במהלך השנים נסללו 6,000 קילומטרים כבישים. שבעים וחמישה מחלפים הוקמו. אלף ומאתיים גשרים ומבנים נבנו. ארבעת אלפים ושלוש מאות קילומטרים מעקות בטיחות הותקנו. עשרות מצלמות הוצבו על ידי החברה הלאומית לדרכים. תארו לעצמכם שיבוא יום ולחץ הגלגלים על הכביש ייצר חשמל. בזכות פריצת דרך עולמית, מכל קילומטר של כביש נוכל לספק חשמל ל-250 בתי אב. כביש אקולוגי נוסף הוא כביש מגומי, אותו סללה החברה בצפון. לראשונה בישראל נעשה שימוש בטכנולוגיה חדשנית בה ממוחזרים צמיגים ישנים המשמשים כחלק מתערובת אספלט ירוקה ואיכותית. חלק בלתי נפרד מהנוף בכבישים הם רוכבי האופניים, בעבורם ייסללו שבילים בטוחים לצד הכבישים הבין עירוניים. אנו שמים דגש על תכנון נופי, על עיצוב, על ארכיטקטורה, כך שהנסיעה תהיה לא רק בטוחה יותר, אלא נעימה הרבה יותר. כדי להבטיח חוויית נסיעה בטוחה ונעימה יותר, אנו שולחים מדי יום ביומו צוותי סיור מיוחדים. הצוותים פרוסים בכל רחבי הארץ, 24 שעות ביממה, ובכל מזג אוויר, לטיפול במפגעי הכביש. לנגד עינינו נראה מערכת מודרנית ותחבורה מתקדמת. זה חזוננו, וככה נעשה. החברה הלאומית לדרכים שלא מדברת, נטלי? החברה מפעילה את מוקד בקרת התנועה, כוכבית 2120. המוקד נותן מענה אנושי ומסייע לנוהגים בכביש לקבל מידע על עומסי תנועה ודרכי הגעה ליעד. אלה העיניים שלנו בכל הארץ. עשרות מצלמות חולשות על נתיבים אסטרטגיים 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. כאן הכל התחיל, בנגב, בגליל, בארץ ישראל. סיפור של מלט ובטון, עוצמה וביטחון, של אספלט וחזון. עשרות מחלפים ומאות קילומטרים של כבישים חדישים מתוכננים ונבנים בימים אלה. תתאפשר נסיעה רצופה ללא רמזורים מהגליל ועד הנגב, ומסילות רכבת יסללו לרוחבה של המדינה. פריסת הכבישים בצפון ובדרום תביא לפיזור אוכלוסין, לפתרון בעיית התעסוקה הקשה באזורים האלה, ותהיה פריחה כלכלית למדינת ישראל. החברה הלאומית לדרכים, בדרך למהפכה התחבורתית הבאה. עובדים עם כל הלב והנשמה.